בקצבאות! כל מה שקיבלנו זה טנקים וגופות! עוד מעשה טבח נורא, אסור ומיותר שהיה היום בעזה. שני הילדים שנהרגו, הפרמדיק, נהג האמבולנס, האזרחים האחרים, סך הכל 9 פלסטינים שנהרגו. בטיל השני נהרגו אנשים שהגיעו לעזור, אנשים שהגיעו למקום, ילדים. ההרג הזה, האסור, הפסול, הפשע המוסרי הזה, המזעזע, הוא עוד תחנה במסלול של הסחרור ושל הדמים. כן, שר הביטחון, כמה ילדים רצחת עד היום? כן, שר הביטחון, כמה ילדים רצחת עד היום? מאות רפלמונים, חטופות של ילדים, חובה למחות, זכותנו להפיל, סוגיית מהשטחים, עוד מעט המת ירוצח, אם תפאדה תנצח. אם יש לך יכולת, תגיד למהלכת. אין לך יכולת, אז תעמוד פה ועזור. אנחנו נהיה בכל אירוע כזה, ונשמיע את הקול הברור שלנו בכל אירוע כזה שיהיה. אני מקווה שלא יהיו כאלה, אבל כפי שאני מתרשם ורואה, הטרגדיה היוונית הזאת הולכת להתמשך במלוא הקצב ובמלוא התנופה. ולכן המחאה הזו שלנו היום לא תהיה מחאה אחרונה, היא מחאה שתימשך, והיא תימשך כל עוד מעגל הדמים המיותר הזה של מעשי הטבח וההרג יימשך גם הוא. אז אני מבקש מכולנו שנעשה את הכל, נשמור את הכוח ואת האנרגיה לפעולות הבאות של הימים הקרובים, כי הרבה מאוד תלוי במחאה שלנו, הרבה מאוד תלוי ביכולת שלנו להרחיב את המחאה הזו, להרחיב את מעגל המשתתפים במחאה הזו, ולהביא אותה באמת לציבור הישראלי הרחב.